רעיון למחזה קצר, או סדרה בנטפליקס על גברים ועל המאבק שלהם ביצר, ומה שחשוב להם באמת בחיים. כשבני בן דורי היה ילד, הוא היה בן אדם הכי רומנטיקן בעולם. אבל אחרי 15 שנות נישואים, הוא מוצא את עצמו רואה חשבון בשופרסל בפתח תקווה. אשתו, שהייתה חיית מין כשהם הכירו בגיל 16, הלכה והתקררה. המציאות חפתה בהם. הילד הראשון, ההתנתקות, הטבח בסוריה, הקפאת ההתנחלויות, והמוות הנורא והמיותר של דודו טופז. כל אלה הורידו לה. זה הגיע לשיא כשיום אחד הוא תפס אותה קונה באיבי תוך כדי האקט עצמו. אבל יום אחד, הפתעה, אשתו נהנית. הם מתחילים לעשות את זה כל יום. משהו נראה לבני בן דורי חשוד בכל הסיפור. אחרי שהיא נרדמת, הוא חומק בסתר לשירותים, והוא מגלה לתדמתו... הזין שלי גדל. מה אתה מדבר? זה לא יכול להיות. אני יודע, אבל כשמדדתי אותו בתיכון היה 12 סנטימטר בזקפה מלאה, עכשיו אני באזורים של 19. זה ממשיך לגדול כמעט כל יום. יש מצב ששבוע הבא אני מגיע ל-23. רוצה לראות? איך זה יכול להיות? התפללת? הלכת לרזי רב? מה אתה אוכל? בדורי, מה אתה אוכל? הביטחון שלו עולה, וכך גם התיאבון. יום אחד הוא עוזר אומץ וניגש אל הבחורה הכי יפה בסופר, בטי בקבוזה. באו מאוהב שנים, והוא אומר לה את משפט הפתיחה, עליו הוא התאמן במשך שעות. חרמנית? אבל היצר הוא חיה מפלצתית. כשמאכילים אותו הוא נהיה רק יותר ויותר רעב. בן דורי שואל את עצמו, למה לעצור כאן? הוא מחליט ללכת על כל הקופה. הוא מחליט להיכנס יד רביעית באורגיה. אתם יודעות שיש לי זין בגודל 23 סנטימטר, לא סופי. כן, שמענו. וואו, it's true. ואז, בשיא ההצלחה, קורה האסון. הוא מאבד את ההכרה. הוא בטוח שזה בגלל שיותר מדי דם זרם למטה במעשה האהבה. שחררי אותי, דוקטור, אני מרגיש טוב. יש איזו בחורה שהתאהבתי מקיבוץ סובה. אני מאוהב. לא כל כך מהר, בן דורי. יש לי בשורות לא טובות. אתה שמת לב בזמן האחרון שהגוף שלך השתנה? הזין שלי גדל. זהו, אלו הבשורות הלא טובות. יש לך סרטן בבטן. הסרטן דחף את איבר המין שלך קדימה והגדיל אותו. לצערי אין לך הרבה זמן, לא יותר מכמה ימים. על ארז דווי, בן דורי מבקש מאשתו בקשה אחרונה, לכנס את כל המאהבות שלו. אני רוצה להגיד לכם שהשלושה חודשים האחרונים היו הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. סוף סוף הצלחתי להיות מאושר ולהגשים את עצמי. אנחנו הגברים, אנחנו אנשים רדודים. שום דבר לא מעניין אותנו, חוץ מגודל הזין.